יש פה שלוש דברים. יש החרישה, יש הזריה, הזריה כל השנה, חרישה זה זמן תשובה, ואחר הצמיחה. אז מה הצמיחה? ביום שבאים כיפר לסיקס, הם נכנסים לצמיחה. ככה בניגלה, יום כיפר, יום גדול, ואחר סיקס, עוד פעם, יום טוב, מה באמצע? באמצע זה ככה, באמצע. אז פה כתוב אחרת, וגם לפי קבול זה ככה. אחר יום כיפר כבר מאיר האור של סיקס. זה בעצם כמו יונטב כבר, ולא יונטב בפועל, אבל הגילויים של סיקס מתחילים כבר. הסחולס הסגלו של סיקס הוא מתחיל בדלת יומים כבר, זה יומים מאוד גדולים. עד שביום ראשון של חג הסיקס ניגל וניסו מכנס אברום, חסד עליין, מכנס מינית חבקיין הנעל, שזה אברום זה חסד, יום ראשון זה סיקס, הם שם... וגם בכינס עם איילס אברום, גם ביטל. זה שאומרו, לא יכלו אופר ואייפר. זה מכנס אופר, שזורם בו עם מצמיח. זה הפשט, מצמיח ישיוס. זרעי הצדוקו, זה כל השנה. וזה יש משהו, יחד עם החרישה. אחר כך מצמיח ישיוס. שימי הסיקה, זה הצמיח, כל השנה, מה שזורים וחורשים, כאילו, כל השנה, וזה יש משהו, הכל כאילו הקדום לסיקס. זה הצמיחה.